היום אנחנו נלמד שבת דף מ"ז, אנחנו נתחיל משורה שנייה. השיעור היום מוקדש על ידי אילנה סטולץ' בהערכה להדרן, תודה על החיזוק וההעשרה היומיומי לנשות הדרן. Okay, סיימנו עם הפירוש שבעצם הנר והשמן והפתילה הועיל ונעשה בסיס לדבר האסור. Okay, בגלל שהם מהווים בסיס לדבר האסור, לכן הם אסורים לפי רבי שמעון ולא משום איסור כיבוי. עכשיו אנחנו ממשיכים עם דיני מוקצה, ואמר רבי זרע, אמר רבי אסי, דווקא בעניין בסיס לדבר האסור, או אולי משהו קצת קשור, אמר רבי יוחנן, אמר רבי חנינה. Okay, רבי זרע מוסר בשם רבי אסי, בשם רבי יוחנן, בשם רבי חנינה, בשם רבי רומנוס. אז אמר רבי רומנוס, לי התיר רבי לטלטל מחתה באופרה. Okay, אז הם אומרים שבעצם הם למדו שרבי התיר לטלטל מחתה באופרה, זאת אומרת, עם האפר בתוך המחתה, הם היו שמים את הלבונה בתוך מחתה, ואז היה נשאר אפר למטה. עכשיו, המחתה עכשיו בסיס לדבר האסור, כי בתוך המחתה, או אפילו אפשר לקרוא לזה כלי של מלאכתו לאיסור, כי משתמשים בו כדי להעלות אש בלבונה, ואז בעצם זה כאילו בעכשיו, בעצם יהיה ריח יפה, אבל עכשיו נשאר כלום, רק האפר. אז אמר לרבי זרע לרבי אסי, מי אמר רבי יוחנן אחי? באמת הוא אומר שמותר תיר רבי לטלטל דבר כזה? והתנן נוטל אדם בנו והאבן בידו, או כלכלה והאבן בתוכה. הרי אדם מותר לטלטל את הבן עם האבן בתוך היד של הבן. זה בסדר לטלטל את האבן ככה. או אם יש סל והאבן בתוך הסל. עכשיו, מה הקשר? ואמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, בכלכלה מלאה פירות עסקינן. כן, רק מותר אם יש בתוך הכלכלה, לא רק את האבן, אבל גם פירות. Okay, וזה נחשב מה שנקרא בסיס לדבר האסור והמותר. Okay? ואז אנחנו בעצם יכולים להגיד, אז מותר לטלטל. טעם עדיף בפרא, הלא לפרא לא. משהו מכאן שאם אין פירות בתוך הסל, אי אפשר לטלטל. איש דמם כשעה חדה. Okay? אז אחרי רבי זרע שאל את רבי אסי את השאלה הזאת, כן, שימו לב, רבי זרע מסר את זה בשם רבי אסי, בשם רבי יוחנן, בשם רבי חנינא ובשם רבי רומנוס, אבל אז הוא מתחיל להקשות לב, האם באמת יכול להיות אתה אומר שרבי יוחנן אמר כך, אבל מאיפה אתה יודע שהוא באמת אמר כך, נשמע שהוא אומר ההפך. אז רבי אסי פשוט היה שקט, לא יודע מה להגיד. אבל אחר כך אמר, החנמי דעית בי קרתי. הוא הלך וחשב על זה, כן, מזה לומדים. לא תמיד כדאי לענות באופן מהיר, כן, כדאי לחשוב על התשובה קודם. והוא בעצם אומר, יש בו קורט של, זה קצת, אוקיי, לא הרבה, של הלבונה שנשאר שם, אוקיי? אז יש קורט של לבונה, ואם כן, אפשר להניח בגלל זה, מותר לטלטל. אז אמר אביי, כי זה לא מוקצה. אמר אביי, קרתם ברבי, מי חשיבי? הרי בבית של רבי הם היו עשירים. קצת לבונה, זה לא נחשב לכלום. זה לא חשוב, זה לא יכול להיות. עכשיו, כדי שמשהו ייחשב, בסיס לדבר המותר והאסור, זה חייב להיות משהו חשוב. Okay? איפה אנחנו רואים את זה? אם שמים את הנרות על כלי. ושמים אותם על השולחן, אוקיי? Okay? אז יש את הפמוטים, והם הם על איזשהו מגש. אם רוצים לטלטל אותם בשבת ולהוריד אותם מהשולחן, אז צריך לשים משהו של חשיבות. אז מה שכתוב בפוסקים, זה שכדאי לשים לחמניה, כאילו משהו שאוכלים בשבת. ואז יש לזה חשיבות. אבל אם שמים שם משהו בחלל לא חשוב, הרי אי אפשר לטלטל. אז הוא אומר, וחיתם אחזו לעניים, אם תגידו, בסדר, זה לא רלוונטי לבית רבי, קורט של הלבונה, אבל כן לעניים זה משהו, כי לעניים קצת, כן, זה משהו. למדנו את זה גם, ואפילו נעשה
תזכורת לדבר הזה, לגבי הפס של בגן, שאנחנו יכולים להגיד שלפי עניים, זה הרבה יותר קטן מהעשירים, מה שכן, יש קצת שמטה כזה, הרי העשירים זורקים את זה, אבל עניים משתמשים בזה. ולכן, בדיני תומעה ותארה, אם זה בגד שמקבל תומעה, אז בגלל שזה ראוי לעניים, אז נגיד שלעניים זה מקבל תומעה. אז כאן הם אומרים ככה, וכאן זה אחת מהסוגיות, כן, אני אוהבת סוגיות כאלה, כי הם מראים עד כמה הלכה יכולה להיות סובייקטיבית, אוקיי? אז הם אומרים ככה, בחיתם אחזו לעניים, ואז גם לרבי זה יהיה נחשב, והתניה הרי כתוב בברייתא, בגדי עניים לעניים, בגדי עשירים לעשירים, כן, אם מדובר על מה יכול לקבל תשומה, בגדי עניים ספציפית לעניים, ועשירים לעשירים, אבל עניים לעשירים לא, אבל דברים שראויים לעניים, הם לא מקבלים תשומה לעשירים, אוקיי? כי הם לא ראויים בשביל העשירים. אז מכאן אנחנו רואים שגם דיני מוקצה הם סובייקטיביים. וראינו את זה אתמול, כשדיברנו על מישהו ששואל על נדרן, כן, בשבילם זה היה מוקצה, למרות שלאנשים אחרים זה לא היה מוקצה. אז כנראה שמוקצה זה גם עניין סובייקטיבי. ולכן אי אפשר להגיד שזה חשוב, ולכן אנחנו מביאים תירוץ שני. בסופו של דבר יהיו לנו שלושה תירוצים, עד שנגיע לתירוץ רק האחרון יהיה תירוץ טוב. אז הם דוחים את התירוץ הראשון, שמדובר שיש בו קורט של של לבונה. אלא אמר הבאי, מי דידה והגרב של ראי? הגרב של ראי זה איפה שהיו שמים את כשהיו אוכלים לשירותים, אז היו שמים את הדברים בתוך גרב של ראי. ומדובר כאן שנשאר הגרב של ראי שם, ואם נשאר גרב של ראי, הרי יש לנו היתר לטלטל את הגרב של ראי. למה? כי זה מגעיל, ואנחנו לא רוצים שיהיו שם דברים מגעילים, אז מתירים לנו, כן, זה קצת שונה מהמוקצה מחממיוס. מוקצה מחממיוס, משהו כל כך מאוש שאנחנו לא רוצים שום שייכות לדבר הזה. גרב של ראי זה בדיוק ההפך. בגלל שיש משהו מאוש שאנחנו לא רוצים שיהיה בחדר, התירו לנו להזיז את זה. אוקיי? אז אומרים שבעצם מה שנשאר כאן, זה כמו גרב של ראי, זה מגעיל האפר הזה שנשאר במחתה, אוקיי? אמר רבא, שתי תשובה בדבר. לא, יש לי שתי בעיות עם מה שאמרת. חדה, גרף של ראי מאיס, והי לא מאיס, זה לא מאוס האפר שנשאר במחתה. ועוד, גרף של ראי מגלה והמיקסה. הרי זה משהו פתוח, ולכן זה מגעיל. אבל המחתה זה משהו שכנראה היה שם כיסוי, והיו חורים, ודרך החורים יצא הריח, ואם כן, זה בכלל מכוסה, אז אפילו אם נגיד שהאפר קצת מאוס, הרי זה מכוסה, לא רואים שום דבר. ולכן, לא יכול להיות בגלל גרב של ראי. אלא אמר רבא, כי אבינם ברב נחמן, הווה מטלטלינן קנונה אגב קיטמא. אוקיי, כשהיינו אצל רב נחמן, היינו מטלטלים, אוקיי, מה זה קנונה? רש"י מסביר כלי נחושת שמביאים בו האור לפני שרים להתחמם, כי היו מביאים אש, והיו מתירים לטלטל, זה די דומה למחתה הזה, עכשיו היו משמשים לחימום, בגלל הקיטמה, אוקיי? כאן, מה זה הקיטמה? זה האפר. דווקא היו מתירים לטלטל את הדבר הזה, בגלל האפר שנמצא בתוכו. ואף אגב, דעיקה עלי שברי עצים, אוקיי? למרות ששם היו שברי עצים בפנים, כאן התירו בגלל האפר, אוקיי? אז מה רואים? אז רש"י אומר כאן שהיו צריכים לאפות, לחסות רוק או צועה. Okay, אז כאן הם בעצם אומרים, שברי עצים הם אלו שמוקצה, אבל התירו את זה בגלל הקטמטיה שהיו בפנים, ומה שונה בעצם בפירוש של רבא, אנחנו בעצם משנים את מה שחשבנו מקודם. עכשיו אנחנו אומרים שמותר לטטל את המחתה עם האפר, בגלל שהיו, כאילו, עם האפר, הבעיה זה לא האפר, הבעיה זה השברי עצים, דווקא האפר זה מה שמתיר, אוקיי? למה האפר מתיר? אז כפי שאמר רש"י, היו משתמשים באפר כדי לחסות רוק או צועה או כאלה דברים. ולכן דווקא האפר היה מה שהיה שימושי בכל התמונה הזאת. עכשיו מביאים קושי הרבה, מתיר, ושווים, אוקיי? מדובר עכשיו
על רבי יהודה ורבי שמעון, שאפילו רבי שמעון מסכים עם רבי יהודה, שאם יש בה שברי פתילה, שאסור לטלטל. אוקיי? שבנר, אם היו שברי פתילה בתוך הנר, הרי אסור לטלטל בגלל שהם מוקצה. אז מה רואים כאן? שגם השברי עצים אמורים להיות מוקצה בגלל שאין להם שימוש. למרות שיש דברים אחרים, כמו השמן בפנים, שלא מוקצה. אז אמר, ביי בגלילה שאנו, לא, מדובר שם בגליל, מה ההבדל בגליל? אז כנראה בגליל, רש"י אומר שחשובות להם שברי פתילה, שאין בגדים של פשטה מצויים להם. הלכך לא בעת לי ונעשה נר בסיס להם. בדרך כלל אנחנו נגיד, לפי רבי שמעון, השמן מותר לטלטול. אבל כשיש משהו יותר חשוב מהשמן, אז מה קורה? בגליל הפתילות היו יותר חשובות מהשמן, ולכן הם לא התירו לטלטל את השמן, כי הפתילות הן חשובות, אבל הם גם מוקצים. אז לכן, כן, כי אין שימוש להם בשבת, ולכן הם, זה כלי למלאכתו של לאיסור הפתילה. ולכן דווקא היה אסור לטלטל את הנר בגליל, אוקיי? אבל במקום אחר, שהפתילות היו זורקים אותם, ולכן דווקא השמן היה ממש חשוב, ואז רבי שמעון התיר לטלטל את הנר עם השמן. אוקיי? אז מאוד חשוב מה עיקר ומה, כאילו, מה יותר חשוב ומה פחות חשוב. אם הם שווים, אז בסדר. לוי בר שמואל, השכחינו לרבי אבא ולרב הונה ברכיה, דהבו קיימי אפיתחת ברב הונה. אוקיי? הוא מצא אותם שהם היו נמצאים בפתח של רב הונה, בבית. אמרנו, מהו להחזיר מיטה של תרסים בשבת? האם מותר, אוקיי, עכשיו אנחנו חוזרים לנושא אחר, למנורה שהיה בפרקים, ודיברו על להרכיב את זה בשבת. אז כאן יש לנו מיטה של תרסים, רש"י אומר, או שזה של צופי נחושת, צורפי נחושת, או של גרדיים, כן? שבעצם השתמשו בזה ל... weaving, כן? אורחת המילה. אז עכשיו, אמרו לי, אז האם מותר להחזיר אותו, כן? כי זה עשוי מפרקים, אז האם אפשר להקים אותו בשבת? אמרו לי, שפיר דמי, כן, מותר. עתה לקמד רבי יהודה אמר, הרב שמואל דאמרי דחוויו, המחזיר מיטה של תרסים בשבת חייב חטאת. הרי הוא אומר שאם עושים את זה, אסור מדאורייתא, אז איך אתה אומר שמותר? אז עכשיו מביאים קושי, מתי זה. המחזיר קנה של מנורה בשבת חייב חטאת. כנס לידין לא יחזיר, ואם יחזיר פטור אבל אסור. אוקיי, עכשיו יהיה לנו רשימה כאן, תוך הברייתא, אם מחזירים קנה של מנורה בשבת, אז אסור מדאורייתא. אוקיי? קנה סיידין, אוקיי, גם קנה של סיידין, שכנראה זה עשוי מ... זה כמו כשכותבים, כותבים פירות, ויש כזה מכשיר שאפשר להעריך, אז זה סוג של דבר כזה, לפי הפירוש הרש"י, אז לא יחזיר לגודל אחר, ואם יחזיר פטור אבל אסור, אבל אם עשה, זה פטור מדאורייתא, אסור מדרבנן. רבי סימאי אומר, קרן עגולה חייב, קרן פשוטה פטור, אוקיי, בעצם, מה רואים מכאן? שיש סוגים שונים של קרן, שהיו משתמשים בו ל... זה היה קרן שהיו עושים בו הצלילים. אז בעצם אנחנו רואים מכאן שיש לנו קושי עכשיו על הפירוש הראשון שהתיר. כי בעצם מה הם אומרים כאן? הם אומרים שקרן עגולה, שזה משהו, רש"י מסביר שזה נורא מסובך, וכן, רש"י אומר, בואו נקרא, שני מין כלי זמר, והוא עשוי נקבים נקבים כגברה, הוא מכניס בהם חלילים, ומוציאים קולות הרבה. קרן עגולה מעשה אומנו, וצריך לתגוע בנקבים בחוזק, בא במלאכה, ובקרן פשוט מכניסו ברווח, ודרכן להתפרק תמיד, לפרקן תמיד ופתור. אוקיי? אז מה רואים מכל זה? שבעצם, קנה של מנורה חייב, וכנראה גם מיטה של תרסים, אז איך אלו הראשונים התירו? אז אומרים, כי היי, תנא דתניא, הם סוברים כפי תנא אחר. וכאן יש ברייתא, מלבינות המיטה, כי כנראה זה משהו שהרגליים של המיטה עמדו בתוך משהו כדי שזה לא יסחוט את הרצפה, או שלא יהיה עובש שם, וקראות המיטה, דווקא הרגליים עצמם, ולבחים של סקיבס, אוקיי, שזה בעצם
זה סוג של לוחות עץ שהיו שמים על הקשת, היו כדי שכן, החץ בקשת, שעליו הם היו משתמשים, איך אומרים, למשוך את החץ. אז לוחות כאלה לא יחזיר למקומם בשבת, ואם יחזיר, פטור, אבל אסור. ולא יתקע, אסור לתקוע אותם במקום, ואם תקע, חייב חטאת. Okay? אז בעצם יש, אפשר להחזיר דברים כאלה למקום, אבל אסור לתקוע אותם במקום. Okay? גם אסור להחזיר אותם למקום מדאורייתא, מדרבנן מותר. סליחה, ההפך, מדאורייתא מותר, מדרבנן אסור. רשב"ג אומר, וכאן חשוב, זה הדעה לענייננו שנגיד שאלו הראשונים פסקו כמו הדעה הזאת, אם היה רפוי מותר. Okay? כאן יש כמה פירושים מה זה רפוי, אבל בואו נפרש ככה, אם הוא מחבר את זה בצורה רפויה, אז הרי זה מותר. Okay? ולכן, בעצם כשחוזרים אחורה ואומרים שהם בעצם התירו את המיטה של תרסיים, הם דיברו שהחזירו את זה בצורה רפויה, ואז אין חשש שמה יבוא לתקוע, אוקיי? אבל אם באמת הוא תוקע, הרי איך אסור מתאורייתא. וזה בונה בעצם. ברב חמה הווה מיטה גלניתא, כי היה לו מיטה כזה של פרקים, הווה מהדרי לה ביום הטובה, הוא היה מרכיב את זה ביום טוב. אמר לה, הוא מדרבנן לרבה, מה ידעתך? בניין מנצרו. כאילו, איך אתה מתיר כזה דבר? הרי אתה עושה בניין בשינוי, כן? אז נכון שזה בשינוי, אבל זה עדיין בניין. אז, כאילו, זה המלאכה של בונה. אמר לי, מנצלו, נהיד איסור הדאורייתא ליכא, איסור הדרבנן, מי האיכא? אז נכון שזה בניין בשינוי, אבל עדיין יש איסור מדרבנן. אז אמר לי, אנא קרא רבי שמעון בן גמליאל סביר עליה דאמר, אם היה רפוי מותר. הוא בעצם סובר, אין לי בעיה עם זה, כי אני סובר, כן. דעה הזאת של רשב"ג, שזה מותר. אז בעצם אנחנו רואים דעות שונות של, דעות שונות כאן, האם בעצם אסור או מותר. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. משנה הבאה, נותנים כלי תחת הנר לקבל ניצוצות, ולא ייתן לתוכו מים מפני שהוא מחבר. חלק הראשון כבר למדנו, כי ציטטנו מזה לפניכם. שאם שמים כלי תחת הנר כדי לקבל ניצוצות, זה מותר, כי זה לא מהווה בסיס לדבר האסור, כן? אוקיי, טוב, האמת היא, נדבר על זה בעוד דקה, כי נראה, הגמרא כבר תגיד שזה לא בעיה, ולא ייתן לתוך המים מפני שהוא מחבא. אבל אסור לשים מים, כנראה, אוקיי, בוא נסביר כך, אפשר לתת כלי תחת הנר, נראה בעוד דקה, אבל אני כבר אסביר, אפילו בשבת, בעצם זה מותר, כי, כן, כי מה שרלמנו, זה לא מבטל כלי מהכנו, כי הניצוצות, טוב, אני כבר אגיד, הניצוצות כבר לא נחשבים לכלום. מצד שני, אסור לשים מים בתוך הכלי, שזה בעצם יחבא את הניצוצות, וזה כנראה אסור אפילו לעשות מלפני שבת, כי אנחנו לא רוצים לגרום לפעולה של כיבוי בשבת. זה בדיוק יהיה הדיון בגמרא, והכמבטל כלי מהכנו. כן, אז דבר ראשון, הרי הוא מבטל כלי מהכנו בזה שיהיו שם ניצוצות. אז אמר רב מונה ברית רבי ישוע, ניצוצות אין בהם ממש. זה לא דבר של רציניות, כן? אין בזה שום דבר. ולא ייתן לתוכו מים מפני שהוא מחבא. אסור לתת מים לתוך הדבר הזה, כי זה מחבא. אז אומרים, למה תנן סתם כרבי יוסי? כנראה אז המשנה הולכת לפי רבי יוסי, למה? דאמר, גורם לכיבוי אסור. כי שם יש סוגיה מעניינת, מדובר בדליקה בשבת, אסור לכבות דליקה, אבל מה מותר לעשות? לשים קדים מסביב שישברו ברגע שהחום יגיע כחוב, ובתוך הקדים יש מים. אז הקדים ישברו, המים ישפכו, וככה אנחנו נכבה את הדליקה. אבל רבי יוסי לא התיר, כי הוא אמר, זה גרם כיבוי, זה גם אסור. אוקיי? אז לכן אנחנו אומרים, כנראה זה לפי התנה של, המשנה הולכת לפי התנה רבי יוסי, שאסור לגרום לעשות משהו שהוא גרם כיבוי, כי הם רואים בזה שאני שם המים לפני שבת, כדי שבשבת הניצוצות יחברו, זה גרם כיבוי. אז הגמרא אומרת ותסברה, אם הוא אדם רבי יוסי, וזה, סליחה, הגרם כיבוי של רבי יוסי מדובר בשבת עצמה, אוקיי? שזה אסור בשבת לעשות.
אז עכשיו, הגמרא אומרת, עכשיו הם חוזרים למתי אסור לשים מים בתוך הכלי לפי המשנה. כרגע הם חושבים שזה רק בשבת. אז אומרים, בתסברה, האם אדם הרבי יוסי בשבת, בערב שבת מיימה, האם אתם חושבים שגם בערב שבת אסור לשים? אוקיי, אז קודם כל, יש דיון כאן. האם אסור בערב שבת? כן, שזה גם יגיד שלפי דעתו גם גרם קיבוי אסור מערב שבת. האם זה הכוונה? וחיתם ההכנה מבשבת, ואם נגיד שמדובר דווקא בשבת, והתניה ונותנים כלי תחת הנר לקבל ניצוצות בשבת, ואין צריך לומר בערב שבת. ולא ייתן, כן, שזה מה שאמרנו, שקבלת הניצוצות זה אפילו, כן, שברור שמותר אפילו, כן, אסור בשבת, סליחה, מותר בשבת, וברור שמותר מערב שבת. ולא ייתן לתוך המים מפני שהוא מחבא מערב שבת, ואין צריך לומר בשבת. אז מה רואים מכאן בעצם? רואים מכאן שאפילו בערב שבת אסור, ורק שנייה, ואפילו רבי יוסי לא מצוק מדי בערב שבת, לא אמר רבי יוסי, כן? אם מדובר בערב שבת, הרי רבי יוסי לא דיבר על ערב שבת, הוא רק דיבר על שבת עצמה. הוא לא רואה בעיה לעשות גרם כיבוי מלפני שבת. אז בעצם כן, הוא מדבר על סיטואציה שיש דליקה עכשיו בשבת, ומה עושים? ולכן אלא אמר רבשי, אפילו תם רבנן, אז עכשיו אומרים, אפילו רבנן יסכימו. אז רבי יוסי שאמר גרם כיבוי אסור, חכמים חשבו שגרם כיבוי מותר, אבל במקרה הזה שניהם הסכימו שאסור, ואפילו מערב שבת, ששם אפילו רבי יוסי חשב שאפילו בערב שבת מותר, שהנהחת מפני שמקרב את כיבויו. למה? כי כאן זה בעצם גורם לכיבוי, זה לא גרם כיבוי, זה כיבוי עצמו. כי ברגע שיפלו הניצוצות, הם יחבו. אז זה ממש כיבוי. וזה אסור לעשות אפילו מערב שבת, לגרום לכיבוי בשבת. הדרנה לך, קירה, עכשיו אנחנו מתחילים פרק רביעי. במה תומנים? במה תומנים ובמה אין תומנים? אין תומנים לא בגתת, ולא בזבר, ולא במלח, ולא בסיד, ולא בחול, בין לחים, בין יבשים, ולא בטבן, ולא בזגים, ולא במוחין, ולא בעשבים, בזמן שהם לחים, אבל תומנים בהם כשהם יבשים. יש לנו רשימה כאן של כל מיני דברים, שהם בקטגוריה של למדנו בעבר, שהם מוסיפים הבל, אוקיי? Okay? יש הבדל, אנחנו רואים כאן בין דברים יבשים ודברים לחים, דברים לחים. בעצם, אם הם לחים, הם יותר גורמים למוסיפים הבל. כשהם יבשים כבר, יש להם פחות אפשרות להוסיף חום. אוקיי, זה ההנחה במשנה כאן. הדברים שבחלק הראשון, הרי הם מאוד חמים, ולכן הם מוסיפים הבל בכל מקרה. גם כשהם יבשים, אבל בקטגוריה השנייה, זה רק כשהם לחים ולא יבשים. אוקיי, לפני שנמשיך ונתאר את כל הדברים האלו, בואו נדבר שנייה על התמנה. מה למדנו לגבי התמנה? שבעצם התמנה, אסור לעשות התמנה, מה זה התמנה בכלל? יש מחלוקת, האם זה שימת דבר סמוך לגחלים, או האם לא, זה צריך להיות שהחומרים זה מסביב לפחות לשלושה צדדים, אם לא אפילו גם למעלה, זה בעצם לעטוף משהו כל כולו בחומר מסוים, אבל שוב ראינו שהיו דעות שאמרו, אפילו אם זה רק החלק התחתון ואולי טיפה מהצדדים, זה כבר מספיק לחשב התמנה. דיברנו על כך שבדבר המוסיף הבל זה בעיה, כי אנחנו חוששים שמה יתמין ברמץ, ושם יש גחלים, ושמה הוא יבוא לחטות בגחלים. אם כן, זה מחזיר אותנו לתחילת פרק קירה לגבי שהיה גם עם דבר שיש חשש שמה יחטא בגחלים. בגלל זה יש מחלוקת כאן. האם בהתמנה ספציפית, וזה התוספות, בדף כאן, במה תומנים ואין תומנים, פרש הרב רבינו יוסף, השם רבינו שמוע, תמרי ובשיר ולא בשיר, אבל תרח חיית ובשיר שרינה. כמו שבשייה אפשר לשים משהו שהוא נע לגמרי ובכלל לא מבושל, כי אז ברור שאנחנו כבר לא חושבים על זה עד הרבה זמן ולא יבוא לכתוב בכלים, או משהו שכבר היה מבושל כל צורכו, גם אין חשש במקרה הזה, אוקיי? Okay? אז בדברים האלו, האם נתיר גם בהתמנה? אז לפי בן שמואל, שזה הרשב"ן, אין בעיה, אבל אין נראה לרבינו תם. רבינו תם חושב לו,
אין התעסקות כאן בכל הדברים האלו, וגם הדעה המאחר בין דרוסאי וכל זה, לא, לכן הוא סובר שבעצם אסור להתמין בדבר המוסיף יבר, שוב מדובר כאן מלפני שבת, אפילו אם זה מבושל כל צורכו, אוקיי? זה חשש, אפילו אם מבושל כל צורכו, אוקיי? וזה כן הוא אומר, דהה אית להם לאוגמה מניתם סתם כדירות שהם מבושלים בין השמשות, אוקיי? סתם כדירות בין השמשות, שעושים התמנה הם כבר מבושלים, ואם כן, כנראה האיסור כאן בדבר מוסף הבל זה בכל כלי, אוקיי? אז יש בזה מחלוקת. רציתי להוסיף כאן בירושלמי, הם מסבירים סיבות אחרות להתמנה. הם אומרים שהתמנה אסורה, אוקיי, כאן אנחנו נעבור שנייה למה אסור להתמין לפני שבת, סליחה, בשבת, בדבר שאינו מוסיף הבל, אוקיי? כי בעצם נגיד, לפני שבת אסור כאילו בדבר שאינו מוסיף הבל, סליחה. לפני שבת מותר להתמין בדבר שאינו מוסיף הבל, אסור להתמין בדבר מוסיף הבל בגלל החשש שמא יחטא. השאלה, למה אסור בשבת להתמין בדבר שאינו מוסיף הבל, אוקיי? וזה בירושלמי מופיע סיבות, אוקיי, נראה אחר כך למה לפי הבבלי. הירושלמי אומר שזה משום, דבר ראשון, מתור בית המדרש, חוששים שאנשים לא יבואו לדרשה בשבת אם הם עסוקים בהתמנה, וגם אם ידע שמותר, אז הוא לא יעשה את כל התנאים לפני שבת, אנחנו בעצם רוצים שבן אדם יסיים את כל הכנותיו לפני שבת, ולכן גם אומרים שעשו. אוקיי? אז זה סתם מעניין, כי זה לא מופיע בבבלי סיבות אלו, אבל זה מעניין. אוקיי, אז שוב, לא טומנים, לא בגפת, זה הפסולת של עוזיתים או שומשלים, זה בדיוק יהיה השאלה של הגמרא בהמשך, ולא בזבל, כן, שזה ה... מה שהראי, כן, הצועה של הבהמות, לא במלח, לא בסיד, לא בחול, בין לחים בין יבשים, ולא בתבן, כן, הקש, ולא בזגין ולא במוחין, אוקיי, הזגין זה הפסולת של היין, של מה שנשאר מהענבים, לא במוחין, אוקיי, זה בדרך כלל היה, אומרים, צמן, אוקיי, דבר רך, כמו צמר, ולא בעשבים, אוקיי, והדברים האלו בזמן שהם מלחים, אבל תומנים בהם כשהם יבשים. אז שוב הגמרא שואלת, היא באה, גפת של זיתים כאן, אבל לשום שמתשפר דמי, אם זה של סומסום, האם זה כבר פחות, או דומה לשום שמתנן בכל שכן בזיתים. ההבנה כאן שגפת הזיתים, הפסולת של זיתים, יותר חם משום שום, אז מהסומסום. אז אם בסומסום, זה, אם מדובר במשנה בסומסום, אז גם זה הבעיה, אבל אם לא, אם מדובר בזיתים, אז נגיד ששום שמין זה לא מופיע במשנה, ובסדר, אוקיי? אבל שום שמין שבדה, או דין לשום שמין וכל שכן זיתים. אז תשמע, בואו נאמר מכאן, דאמר רבי זרע, משום חד ברבי ינאי, משום מישהו בבית של רבי ינאי, קופה שתמם בה אסור להניחה על גפת של זיתים, אוקיי? אם יש קופה שהוא תמן, הוא תמן את האוכל בתוך הקופה, אסור להניח על גפת של זיתים, שמאמינה של זיתים תנן. אוקיי? ולכן, בגלל שמדברים על התמנה בגפת, ומדברים דווקא על זיתים, כנראה זה גם במשנתי. אבל הגמרא הדוחה ואומרת, לא, לעולם אין לך לעניין התמנה דשום שמינם יעשו. שימו לב, מה שהוא עשה כאן, הוא התמין משהו בקופה, כן? ואז שם את הקופה על ה... על הגפת של זיתים. אבל זה לא אותו דבר. אין לך לעניין התמנה דשום שמינם יעשו. לעניין עשו כהבלה, כאן שהוא התמין מדבר אחר והניח את זה על האש, זה לא אותו דבר כמו להתמין משהו בחומר מסוים, כן? אם במיוחד אנחנו מדברים שהתמנה זה מכל הצדדים, אז בעצם כאן הוא רק שם את הקופה על הגפת של זיתים. זה לא עושה אותו כמות של חום מאשר אם נעטוף משהו עם הזיתים. אז בעצם, אם, כן, אם נעטוף את זה בגפת של השומשמין או של הזיתים. לעניין הזמן הדשומשמינם יעשו. לעניין הסוכי הבלה דזיתים, מסכי הבלה דשומשמין לא מסכי הבלה. הזיתים יש בזה הרבה חום, ולכן אם שמים את זה על הזיתים זה בעיה. אם שמים את זה על ההבל של השומשמין, הרי ההבל של השומשמין לא כל כך גבוה, ואם כן זה לא יהיה בעייתי.
אוקיי, בזה נסיים היום, ונמשיך עם זה מחר.